אנחנו קוורטט תוקן, בעצם נצא לסוג של מסע רב תרבותי. אצלנו זה, כמו שאריק איינשטיין אמר כבר בשנות ה-70, למה לא עכשיו, מה שבטח יבוא כבר מחר, אז לא צריך לחכות לעיר המחר, אנחנו חיים את זה יום יום. ונספר על זה במהלך הערב. אז אנחנו מאוד שמחים להציג את הסולנית שלנו, מרים תוקן, בבקשה. אומרים יש בעולם